לכולם. היום אני אראה לכם בטנקי אונליין טסט סרבר איך אני נכנס לשרת שהוא כבוי בלי קוד. תסתכלו, אני עושה פתח קישור בחלון חדש. זו שיטה חדשה כולם. אני לוחץ למשל על טסט 4, אתם רואים שהוא כבוי. אני לוחץ במקש הימני בעכבר, ועכשיו אני עושה פתח קישור בחלון חדש. אני לוחץ על זה, ועכשיו זה נכנס לי לטנקי אונליין בטסט סרבר 4. ועכשיו יוטיוב, אם זה לא עובד, אני מפגר. איך אני? הוא אמר, אם זה לא עובד אז הוא מפגר. עכשיו ראיתם, זה נכנס. עכשיו אני לוחץ ל-New Player, לפתוח שחקן. אני אקרא לי על מוג שנייה, לא רשם טוב. קינג, רגע, לא עשיתי את הרווח. קינג, ועכשיו אני רושם סיסמה. וזהו, יש לכם עכשיו שחקן חדש. בטסט סרבר עובד 100%, יש הרבה שחקנים. יפה, עכשיו תסתכלו, אני רוצה שזה ישמור אותי, אבל אני לא רוצה שזה ישמור אותי כי יש לי כבר שחקן אחר, אני פשוט מראה לכם. ועכשיו אקספט. טוב, ביי יוטיוב. מה ביוטיוב? חכה. עכשיו תסתכלו, יש לי 500 יהלומים, אתם רואים? ואני ברמה ראשונה. עכשיו אני הולך לצ'אט, זה נכנסים לצ'אט שלוחצים על לחצן Enter, ועכשיו יש לכם את זה. אני רוצה, תראו, אני ברמה הזאת, נכון? עכשיו אני רוצה לעלות מנקודות לרמה, אני עושה את הקו כאן, זה, אני לוחץ פעם אחת, ואז אני רושם add score, ככה רושמים את score. שנייה, אני ארשום לכם בוורד איך רושמים את score, אני אעצור את הסרטון ואמשיך אותו, חכו. הנה, ככה רושמים את score, ואז אתם עושים רווח ורושמים כמה נקודות שבא לכם. ועכשיו תסתכלו כמה נקודות אני עושה לי. אני עושה לי, שנייה, אני עושה לי קו אל סקור, תזכרו אני ברמה הזאת, אני עושה לי את סקור, אני עושה לי למשל ככה נקודות, אוקיי? ועכשיו אתם רואים שזה מה שכתוב. עכשיו תראו איזה רמה אני, 2 מאוינים, ראיתם? עכשיו בקשר ליהלומים, ככה אני רוצה להיות רמה אחרונה, אני רושם add score, שנייה, לא רשמתי טוב, רשמתי טוב, יפה, add score, ככה, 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 רגע, לא יצא טוב, רשמתי הרבה מדי מספרים, add score, הנה עכשיו תראו איזה רמה אני, יפה. עכשיו בקשר ליהלומים, יש לי 500 יהלומים. עכשיו תראו איך אני עושה הרבה יהלומים. תראו, אני לוחץ על הצ'אט שוב, אני רושם את הקו הזה, ואני רושם add 3, כאילו מקריסטל, add קרי, ואני רושם כמה יהלומים שבא לי. הנה, אני רוצה ככה יהלומים, וזה הוסיף לי ככה יהלומים. עכשיו אני רוצה שיהיה לי עוד כמה יהלומים, אז אני רושם add 3, ואני רוצה 9, רגע, 9, 9, 9, 6, 7, 8. זה לא עבד, אני צריך 7. אתם יכולים כמה שבא לכם כסף ויהלומים ונקודות. אתם יכולים כמה שבא לכם כסף ויהלומים ונקודות, אבל לא לרשום הרבה מדי בבת אחת, אתם יכולים בכמה פעמים. אתם יכולים עד 9 מספרים, לא יותר, אם
לא, 9, פחות. הנה, עכשיו יש לי 1,000,000 ומשהו. עכשיו אני ארשום לכם בוורד איך רושמים את זה. חכו. ככה וכמה שבא לכם. אבל שלא יהיה יותר מ7, כן? ועכשיו, אם אתם רוצים לראות שאני משפר, אז תישארו בסרטון, ואם לא, אז תצאו מהסרטון. שנייה, אני אעצור את זה ואני כבר אכנס, שלא ייקח הרבה זמן. לחצתי בגרייג, ועכשיו זה הביא לי את המסך הזה. עכשיו תראו מה אני יכול לקנות. מה השם של הסרטון? אני אגיד לך תכף. עכשיו, תסתכלו. שנייה, תסתכלו, אני קונה את זה. כאן. ואני קונה. יס. עכשיו תראו איך אני נראה. ראיתם? ככה אני קונה את הכל ומשפר את הכל. אני עכשיו לא אקנה את הכל, אני רק אראה לכם כמה נשקים ספציפיים וכמה גופים. אני קונה את הכל. שנייה, שיפרתי בטעות, אני אשפר תכף. עכשיו תראו אותי משפר. אני מתחיל בנשקים. אני מתחיל באש. אתם רואים שאין פה? אתם רואים איזה שיפור זה? זה לא שופר. אני משפר כאן. יס. אני משפר עוד פעם ועוד פעם. וככה זה בכל נשק, ואם אתם רוצים לשפר עוד, אתם צריכים ללחוץ כאן ולשפר את הכל. ככה. וככה זה יהיה משופר עוד יותר. ככה עד שהכל יהיה. עכשיו את זה אני גם משפר. אם אתם רוצים להפסיק את הסרטון, אז תפסיקו. אם אתם כבר הבנתם את הקטע. סליחה על הרעש, פשוט מדברים פה. אני רוצה לצלם את זה קודם. עכשיו אני קונה את הצבע הכי טוב לדעתי. תראו כמה צבעים. אתם יכולים גם לקנות את כל הצבעים בכם. ואני קונה את זה. זה מעלה ככה. והצבע הזה ככה. אני קונה או את זה או את זה. בואו נעשה דנדינו. 1, 2, 3. זה נבחר. אז אני קונה את זה ב-250,000. יס. ובגלל שזה צבע כזה, שעם כאלה, אז אני יכול לשפר אותו גם. הבנתם? הבנתם? ורק שתדעו, אתם גם צריכים הרבה מאוד כאלה. אז תראו, אתם קונים ב1,000. תקנו הרבה מאוד. מה אמרת? לא משנה. טוב. תקנו הרבה מאוד, הוא אמר. יפה, ככה אני יכול לקנות מלא. אוקיי? טוב, אני צריך להמשיך לשחק בשחקן הקודם שלי, ורק שתדעו, אני הכי אוהב להיות עם לייזר וגוף כזה, כי תראו, הלייזר מוריד הכי הרבה, וזה גוף דווקא די מהיר מאוד, ודווקא עמיד. ככה אני אוהב להיות. גם גופים אפשר לשפר ככה, כאן. טוב, אז נקווה שנהנתם. יאללה ביי, ותזכרו, בשביל להיכנס לטסט סרבר אתם צריכים ללחוץ מקש ימני ופתח קישור חלון חדש, אוקיי? למה שבא לכם. מה?
אם את רוצה שנצלם אותו. לא שומעים אותו. טוב, יאללה, ביי. בזה שלנו.